שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין רוטב צ'ילי חמוץ מתוק ביתי. המצרכים הם 5 כפות בלסמיק, 2 כפות גדושות רסק עגבניות, מלח ופלפל שחור לפי הטעם, 2 עגבניות גדולות חתוכות לקוביות, 5 כפות חומץ, 5 כפות שמן, 9 שיני שום, כפית גרגירי פלפל אדום חריף, כפית סוכר, כף קטשופ ומעבד מזון. אופן ההכנה: אני טוחנת את העגבניות במעבד מזון ומעבירה לסיר ומבשלת על להבה גבוהה. אני שמה את גרגירי הפלפל החריף במעבד מזון יחד עם מעט מהרוטב, טוחנת ומחזירה לסיר. אני מוסיפה את הבלסמיק, את השמן ואת רסק העגבניות ומערבבת. מביאה לרתיחה ומנמיכה את האש לבינונית נמוכה. מוסיפה את הקטשופ ומערבבת. אני שמה את השום במעבד מזון וטוחנת. מוסיפה מעט מהרוטב מהסיר וטוחנת ביחד ומחזירה לסיר. ומערבבת כל הזמן. שימו לב, הרוטב נהיה סמיך. אני מוסיפה את החומץ ומערבבת. אני מוסיפה את הסוכר, מלח בפלפל שחור ומערבבת היטב. מבשלת עוד כ5 דקות וכל הזמן מערבבת. הרוטב מוכן, אני מניחה בצד שיתקרר ומכניסה למקרר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.